אבל דבר אחד היה ברור, כשאנשי עסקים יושבים, ולא חשוב מה הדעות הפוליטיות, הדברים עולים על השולחן בצורה כנה, רצינית, ומקבלים פתרון. וההסכמות לא מאחרות להגיע. יותר מאוחר הייתי שותף לפורום נוסף, פורום אנקרה, בדיוק חזר על עצמו, אבל בדיוק עם אנשים אחרים, אבל אותו דבר. בבדיחות הדעת, אנחנו למעשה מפריטים את תהליך השלום. ואם אנחנו נצליח להגדיל את ההשפעה של אנשי העסקים הפרטיים, של הסקטור הפרטי, על הפוליטיקאים, על מקבלי ההחלטות, אין לי ספק שהתהליך יואץ, ואין לי ספק שהוא גם יעשה בדרך ובכיוון הנכון יותר. וגם כשאנחנו בוחנים מה קורה לאותו שיתוף פעולה בחיי היום-יום שלנו, ואת ההשפעה של התנתקות או לא התנתקות, של יחסים יותר טובים באזור מסוים מול פחות טובים באזור אחר, אנחנו רואים השפעה ישירה גם על הכלכלה הישראלית, ולא רק במה שנשמע טריוויאלי שהייצוא יורד, או המחירות של התעשייה הישראלית לצרכנים בשטחי הרשות יורדות. וגם דוגמה, שני אזורי תעשייה, אחד בעטרות ואחד בברקן. באזור התעשייה בעטרות, שיש פה מספר אלפי או מספר מאות או כמעט אלפי עובדים פלסטינאים, כן נכנסים, לא נכנסים, כן באים, לא באים, כן מאפשרים להם, לא מאפשרים להם, העסקים גמורים שם. גמורים. כי אתה לא יכול לבנות מאפייה, ובין היתר יש 20 עובדים פלסטינאים, ומחר בבוקר יסתבר לך, אתה בא, פותח ב5 בבוקר, הם לא באו. למה הם לא באו? כי לא נותנים להם לעבור. ולמה לא נותנים להם לעבור? יש סיבות טובות לגורמי הביטחון למה לא נותנים להם לעבור. אבל בעובדה הם אינם. וכשהם אינם, אז מה לעשות? הידיים חסרות. אותו דבר בכל אחד מעשרות המפעלים שנמצאים שם. פה אזור תעשייה אחר, ברקן, 5,000 עובדים ב100 מפעלי תעשייה, 2,500 מתוכם פלסטינאים, אין חוסר של יום אחד שם. מה שלא יהיה ומה שלא קורה, המערכת שם יודעת, הם מאושרים, יש להם את האישורים הרלוונטיים, והם מגיעים לעבודה, והם מתפרנסים בכבוד, והאזור ההוא שקט יותר, כי יש שם מה להפסיד לכולם. ואחד הפתרונות בעיניי לשקט, זה שיש מה להפסיד. וכאשר המשכורת בטוחה, והיא בסדרי גודל של משכורת ישראלית, ועם זה מחזיקים, כפי שנאמר, עשרות אנשים בכל משפחה, ואלפי אנשים בסביבה, או עשרות אלפי אנשים, אז אני אומר לכם שהשקט במקום, והם שומרים אחד על השני ועלינו. חינוך ואחרים רוצים לייצר מקומות עבודה בשטחי הרשות, על מנת שהכלכלה ברשות הפלסטינאית תפרח. כי כשהכלכלה תפרח יהיה טוב לכולנו. ולעזור לכלכלה הפלסטינאית בעיניי זה גם לעזור לנו, לכלכלה הישראלית וכמובן לחיים באזור. אין ספק שהכלכלה הפלסטינאית והכלכלה הישראלית לא מתחרות זאת בזאת, הן משלימות אחת את השנייה. וככאלה, אנחנו כתעשיינים הרבה מאוד פעמים מפתחים לעצמנו קבלני משנה, הרבה מאוד תעשיות גדולות, יודעות שאין להם יתרון יחסי לייצר הכל בבית, ומפתחים תעשיות משנה, לעשות עבודות בקבלנות משנה, ואני חושב שזה יכול להיות פתרון קלאסי, ואגב, לא רק בתעשייה המסורתית, בוודאי שבתעשייה המסורתית, אבל לא רק. יש הרבה מאוד תחומים בהייטק, כמו בנושא המחשוב, תוכנה, ששיתוף פעולה כזה בין עסקים ברשות לבין ישראלים יכולים לפרוח. ואל תשכחו שהרשות פותחת לנו פתח, לנו לתעשייה הישראלית,
גם בעולם שאין לנו לשם נגישות. שיתוף פעולה כזה פותח לנו שווקים חדשים במקומות שלבד אנחנו לא יכולים להיכנס לשם. ואין לי ספק שניצול של היתרונות אחד של השני עושה טוב לשתי הכלכלות. אני חושב שההפרדה, ואני שוב פעם נזהר, לא לעשות אפילו לא במילה אחת בפוליטיקה, אבל ההפרדה, כפי שהוחלט, אני לא חושב שצריכה להיות ניתוק, היא אולי הפרדה פיזית, אבל היחסים הכלכליים צריכים להתקיים. ואני מאוד מקווה שהמגזר העסקי, גם בישראל וגם ברשות הפלסטינאית, יהווה ראש גשר לאמון, לחיזוק יחסי, לתועלת שתי הכלכלות וכמובן שתי המדינות. תודה לכם.